שלום, שמי אבשלום אלמליח ואני חבר סגל במחלקה למדעי המידע. אספר לכם בקצרה על המחלקה שלנו. השם של המחלקה מבלבל אתכם? למרות המידע הרב שיש באינטרנט, אתם עדיין לא יודעים מה עושים במחלקה? אז בואו נעשה קצת סדר. מדעי המידע הוא תחום העוסק בתיאוריה ובפרקטיקה של הפקה, איסוף, ארגון, עיבוד, אחסון, אחזור, ייצוג והפצה של מידע. וואו, כל כך הרבה מידע. בעידן הדיגיטלי, קל מאוד לאסוף מידע, וחברות עושות זאת הלכה למעשה. אנחנו נמצאים בעיצומה של מהפכת המידע. אנחנו חיים היום בחברת המידע, שבבסיסה נמצא המידע כמוצר שכיר. במחלקה שלנו לומדים על השיטות השונות לאסוף מידע, לארגן את המידע בצורה כזו שיהיה קל לשלוף אותו בעת הצורך, להפיק מהמידע הגולמי ידע ותובנות, ולהציג את הידע הזה בצורה ברורה. מדעי המידע עוסקים בבעיות הקשורות במערכות הטכנולוגיות מחד, ובהבנת צורכי המידע של המשתמש מאידך. העשייה המרכזית בתחום מתמקדת בפיתוח גישות, מוצרים ושירותים שינגישו את המידע הרלוונטי לכל אדם באותו רגע. המחלקה מציעה תואר ראשון, שני ושלישי. כעת אסביר בקצרה על המגמות האפשריות בכל אחד מהתארים שלנו. בתואר הראשון אנחנו מציעים שתי מגמות. המגמה הראשונה נקראת לימודי מידע. מגמה זו היא מגמה אינטרדיסציפלינרית, העוסקת בארגון מידע, הפצת מידע, דליית מידע, איתור מידע ועיבוד מידע. מטרת ההתמחות במידענות הינה להכשיר מידענים לעבוד בחברות, ארגונים, תעשייה, מסחר וספריות. המגמה מכשירה המידענים הבקיאים ברזי הטכנולוגיה, בשפות חיפוש ובארגון מידע דיגיטלי, ספרי ואודיו-ויזואלי. המגמה השנייה נקראת טכנולוגיות אינטרנט. מגמה זו מתמקדת בהיבטים החדשים של טכנולוגיות המידע באינטרנט. במגמה זו ישנה התמקדות מיוחדת בטכנולוגיות מידע בכלל ובטכנולוגיות אינטרנט בפרט. לצורך זה נלמדים הקורסים בנושאים הבאים: טכנולוגיית צר דלקוח, הבנת התקנים הבסיסיים של האינטרנט כדוגמת HTML, XML, CSS, אלגוריתמיקה, יסודות התכנות, שפת התכנות C#, תכנות לווב וג'אווה-סקריפט. לימודי טכנולוגיות האינטרנט מקנים כישורים המאפשרים לבוגרים להשתלב בפיתוח יישומי לווב, להקים ולנהל אתרי אינטרנט ולהשתלב במשרות הייטק שקשורות בפיתוח צד לקוח. בכל אחת מהמגמות אשר אנחנו מציעים יש דגש על התמודדות עם עומס המידע. כיצד להעריך מידע אמין ואיכותי? זיהוי צורכי לקוח ובניית מוצר מידע רלוונטי עבורו. תיווך בין הלקוח לבין עולם המידע העמוס שנמצא ברשת האינטרנט. אנחנו מציעים תואר ראשון מורחב, או לחלופין ניתן לשלב את התואר שלנו עם לימודים במחלקה אחרת באוניברסיטה. ישנם שילובים מובנים כגון שילוב עם מזרח תיכון, היסטוריה ועוד. ישנה גם אפשרות לתואר דו ראשי לא מובנה עם כל מחלקה באוניברסיטה. אתם מוזמנים ליצור עמנו קשר ולקבל יותר פרטים בנושא זה. נעבור לתואר השני. בתואר השני אנחנו מציעים שלוש מגמות. המגמה הראשונה נקראת ניהול מידע וידע. המגמה מכשירה אנשי מקצוע בתחומי המידע, מומחים בארגון, הפצה והנגשה של מידע, כגון מדענים חברתיים, רפואיים ומשפטיים, מדענים עסקיים, ספרנים בספריות אקדמיות, ציבוריות ומיוחדות. המגמה השנייה נקראת טכנולוגיות מידע. מגמה זו מתמקדת בטכנולוגיות השונות לקריאת מידע, עיבודו, ניתוחו בצורה אוטומטית והצגת התובנות בצורה נאותה. המגמה לטכנולוגיות מידע מאפשרת לסטודנטים היכרות עם שפות תכנות חדשות ברמה גבוהה, תוך דגש על רתימת הטכנולוגיה למלאכות השונות הקשורות בקריאת המידע ובעיבודו. בשלב השני, הסטודנטים לומדים כיצד ניתן באמצעות טכנולוגיה להתמודד עם נתוני עתק, ביג דאטה בלעז, וכיצד ניתן להפיק מאותו מידע ידע בעזרת אלגוריתמי למידת מכונה, Machine Learning בלעז. ולבסוף, נלמדות שיטות טכנולוגיות חדשות אשר מסייעות בייצוג המידע, ויזואליזציה של נתונים. המגמה השלישית נקראת מדעי הרוח הדיגיטליים. מטרתם של מדעי הרוח הדיגיטליים היא להרחיב את המחקר המסורתי של מדעי הרוח לשיטות ניתוח כמותיות בקנה מידה גדול, בעזרת שימוש בכלים של בינה מלאכותית וביג דאטה. במגמה זו, הסטודנטים נחשפים לתכנים מתחום מדעי הרוח
ולומדים כיצד ניתן לשלב טכנולוגיות חדישות כדי לקדם תחום זה. בכל אחת משלושת המגמות שהצגתי ניתן לבחור במסלול מחקרי עם עבודת תזה, או לחלופין במסלול לא מחקרי. התואר השני שלנו מוצע לבעלי תואר ראשון בכל התחומים. כאשר סטודנטים בעלי תואר ראשון ממחלקות אחרות נדרשים לשישה קורסי השלמה, אותם הם ילמדו בסמסטר הראשון של התואר. התואר מתפרס על ארבעה סמסטרים. כדי להתאים את התואר לסטודנטים עובדים, כל הקורסים נלמדים ביום אחד בשבוע. נעבור לתואר השלישי. כיוון שתחום לימודי המידע אינו תחום אינטרדיסציפלינרי, אנחנו מציעים תואר שלישי בתחומים מגוונים. אם חפץ לבכם במחקר, אני מציע להיכנס לדפי המידע של חברי הסגל שלנו ולהתרשם בתחומי המחקר המגוונים אשר הם חוקרים. כל אחד מהתחומים שחשפתי בפניכם יפתח עבורכם דלת לעולם תעסוקה נפלא ומרתק. בוגרינו משתלבים בתפקידים מגוונים, כגון מדענים בחברות גדולות ובספריות, מנהלי תוכן, מנתחי נתונים, דאטה אנליסט, מתכנתי צד לקוח, מומחי ענן ועוד. תחום מדעי המידע הינו תחום מרתק. אסביר בכמה משפטים למה כדאי לכם ללמוד אותו אצלנו, באוניברסיטת בר אילן. המחלקה למדעי המידע באוניברסיטת בר אילן היא הגדולה והוותיקה ביותר בארץ. אנחנו מונים כ-300 סטודנטים. כך שיש סיכוי טוב שתיפגשו עם בוגרינו ברעיונות העבודה ובחברות אשר תשתלבו בהן. סגל המחלקה מונה כ-26 מרצים, מהמובילים בתחום שלהם. המחלקה מדורגת במקום 76 בדירוג של חי העולמי. אנחנו שמים דגש על הפן המעשי, מתוך מטרה להכין את בוגרינו לחיים האמיתיים. הלימוד נעשה בקבוצות קטנות, במעבדות מחשבים מתקדמות, תוך דגש על יחס אישי לסטודנט. לסיום, כולי תקווה שיצאתם לאחר הסרטון הזה עם יותר מידע אודות המחלקה. עכשיו, אתם צריכים לקחת את כל המידע הזה, לאבד אותו ולהפיק ממנו תובנות. כדי להבין יותר לעומק מה לומדים בכל מסלול משלל המסלולים אשר אנחנו מציעים, אני ממליץ להיכנס לאתר המחלקה ולקרוא בעיון את הסילבוסים לקורסים אשר אנחנו מציעים. אם יש לכם שאלות, אנא צרו קשר עם מזכירות המחלקה ונשמח לסייע לכם. שתהיה לכולנו שנה אקדמית פוריה ומוצלחת.